יאללה חברים, ברוכים הבאים לפרק הראשון של פודקאסט צעדי עסקאות הנדל"ן. וולקאם. אנחנו נמצאים פה עם עורך דין דור וולך, שותפי הנכבד עדי קריניץ. אז מה, מלחמה, מלחמה, אי ודאות. רואים את זה גם, נראה לי שתסכימו אותי, רואים את זה יום אסל, יום בסל. חד משמעית. ואף אחד לא יודע לאן זה הולך, מלבד כל מיני נבואות כאלו שניתנו. אבל נראה לי שאחר כך נשמע אתכם. אני למשל אני כבר אתחיל, אני נגיד נורא הייתי שמח לשמוע את דעתכם. אז פנינו לאן, מה שנקרא. בטח שואלים אתכם את זה הרבה. שואלים אותנו הרבה. פנינו לאן? מחירים? כן. השאלה הזאת חוזרת על עצמה כל כך הרבה פעמים, אנשים נמצאים בחוסר ודאות. תשמע, אי אפשר להאשים אותם, בסוף אתה רואה, יש לנו מלחמה, יש סביבת ריבית גבוהה, גם כל הדברים שעברנו בתקופה הזאת, זה כאילו מרגיש, זה הכל קרה בזמן קצר, אבל זה נמרח על תקופה. אנשים שוכחים שלפני המלחמה, אז גם היה סביבת ריבית מאוד גבוהה. עדיין היה 2023, הייתה השנה של פחות רכישות, פחות עסקאות, אנשים פחדו כי באמת הריבית הייתה גבוהה, ואז תוסיפו על זה את המלחמה. אז אנחנו, ממה שאנחנו חווים בשוק, ותקן אותי אם אני טועה, גם אתה אני מאמין חווה את זה, יש הרגשה כזאת של חוסר ודאות בשוק, והחוסר ודאות הזאת גורמת לאנשים לשבת עדיין על הגדר ולבחון מהצד מה קורה. לגמרי. אני יכול להגיד, גם אם אתם זוכרים, אנחנו מכירים לא מעט זמן, כבר כמה שנים. כן. וגם בתקופת הקורונה, שהיה אי ודאות, ואנשים פחדו, ואף אחד לא יצא לקנות והיה היצע, דווקא מי שקנה באותם נקודות זמן ואותם רגעים, עשה את העסקאות הכי טובות שהוא עשה בחיים. אני מסכים איתכם, אני חושב שאחד הדברים שלמדנו מהקורונה, אולי תסכימו איתי, זה מה שנקרא התנהגות השוק, נקרא לזה הנדל"ן, ברגעי משבר, שאני חושב, אני לא בא להשוות את המלחמה עם הקורונה, אבל ברמת הכותרת אי ודאות. הרי גם בקורונה, בטח בסגרים הראשונים, אי שם במרץ לפני 4 שנים, הייתה הרי תחושה שסוף העולם מגיע, ומזל שהוא לא הגיע. כן. וגם לצערי ב7 באוקטובר הרגשנו שסוף העולם מגיע, ומזל שהוא לא הגיע. אבל אנחנו היום יותר חכמים, אנחנו יכולים להסתכל אחורה, לראות מה זה עשה בקורונה תוך כדי ואחרי, וכמה הייתה עליית מחירים? 20? 20%? 25%? כן. כל הדירות הזולות, מה שהיה 600 אז, היום זה ה-800, אני קורא לזה, ה-800 זה המחיר הזול. בדיוק, 800, 850, 900 היום, כאילו אין פחות מזה. כן. אז אני יכול להגיד לכם שאני למשל שומע, ואתם יותר ממני, אני שלב אחריכם מה שנקרא, אבל אני למשל שומע ומתחיל להאמין בזה בעצמי, אני מודה, שה-850-900 של היום, אנחנו נתגעגע לזה בעוד שנה. לגמרי. וזה יהיה המיליון, ה1,050,000, אני לא יודע מה. כי אין עובדים ואין פועלים, וכי אנשים יושבים על הגדר, והתחלות הבנייה ירדו, ובדיוק אותן סיבות, אולי יותר גרוע, שאז גרמו ל-20% עלייה. כנראה גם עכשיו יגרמו לזה. נכון. שזה ייגמר במהרה בימינו בהקדם. נכון, גם צריך להבין שאנחנו מדברים על זה כבר הרבה שנים, אבל יום אחד העסקאות מתחת ל1,000,000 זה יהיה היסטוריה, ואנשים רק ירוצו לקנות, ועדיין יש דברים כאלה. זה עדיין קיים, קשה להשיג, קשה לאתר, אבל זה עדיין קיים. אז מי שמחכה בסוף הרכבת לא מחכה לאף אחד, הרכבת נוסעת, ובסוף מי שלא עלה לרכבת מפספס. יש משפט שזה איש עסקים אמר לנו, הוא עוסק בנדל"ן, זה עיקר עיסוקו, והוא אמר, היקר של היום זה הזול של מחר. זאת אומרת, תמיד יש לנו, מה שדופק אנשים בעסקאות נדל"ן במרכאות, שמונע מהם להיכנס לעסקה, זה האובר ידע. ברגע שאתה יודע יותר מדי ואתה חשוף מדי, נקרא לזה, יותר מדי למחירים, ואתה יותר מדי חוקר ונכנס לעסקה ובוחן אותה מ-200 זוויות, אני לא אומר שלא חשוב לבדוק עסקה. כל עסקה חשוב לבדוק אותה גם מהבחינה המימונית, מהבחינה המשפטית גם במיוחד, אבל בסוף ברגע שגם יודעים יותר מדי, אז עוצרים את עצמנו, מרימים אמברקס ולא נכנסים לעסקה. וגם אנחנו יכולים לספר לכם שגם כמשקיעים, וגם אתה דור כמשקיע, בתחילת דרכנו עצרנו את עצמנו הרבה פעמים, כי פשוט ידענו יותר מדי ויותר מדי הסתמכנו על ההיגיון, אבל אנחנו חיים במציאות שגם אין בה היגיון. עכשיו, בסוף גם צריך להסתכל על, לדעתי, כל שוק, בין אם זה נדל"ן, בין אם זה שוק ההון, צריך תמיד להסתכל בראייה רחבה. כמה שנים, 20 שנה אחורה, 20 שנה קדימה, מה מעריכים שיכול להיות. וצריך להסתכל על ההיסטוריה, כי ההיסטוריה חוזרת על עצמה ומוכיחה את עצמה. עכשיו אני עושה קורס בהרצליה, בקורס ניהול ומימון נדל"ן, מרצים באמת מן השורה הראשונה, והוא הראה לנו גרף משנת 89 ועד שנת 2024 עד היום. היה שם מלחמת המפרץ,
משבר הסאב פריים, הדוט קום אפילו בשנות ה-2000. אינתיפאדות. אינתיפאדה, מלחמת הלבנון הראשונה, השנייה, כאילו... לא חסר מאורות במדינה הקטנה שלנו ובעולם. מבצעים צבאיים כל שנה, שנתיים כל בדרך. הזמן, לצערי לא מבצעים של לא סופר, משעמם. מבצעים מדיניים. אז כן, כן. רואים בגרף בצורה מטורפת פשוט, רואים את התקופה הזאת של המלחמה, של האירוע, מה שקרה, של אותו משבר, שיש איזה קיפאון ואפילו קצת ירידה, אבל שנה, שנתיים אחרי, אתה רואה זינוק משמעותי למעלה פתאום במחירים. כן. כי האנשים הם בטבע שלהם, הם חוזרים לקנות, הם רוצים לקנות. גם בסוף נדל"ן זה צורך, אין ברירה לקנות. זהו, אני יכול להגיד לכם שהייתה לי שיחה לפני כמה ימים עם חבר שהוא יזם, יש לו מאות יחידות דיור, הוא בונה בירושלים ובאזורים הטובים ביותר של תל אביב, יש לנו ככה לשיחה באמת אוף דה רקורד ועל קפה וככה דיברנו, ובן אדם שאני מאוד מאוד מעריך, הוא יזם, הוא אדריכל, הוא סגן אלוף במילואים, הוא באמת איש אשכולות. והוא אומר לי מה שאנחנו כולנו יודעים, אבל הוא פשוט שם לנו את זה ברמת הכותרת. הוא אומר לנו, חברים, הביקוש לנדל"ן ברובו הוא קשיח. כן. הוא קשיח. נכון, יש את המקרה קיצון, אין ביקוש קשיח של משקיעים אולי, כי זה מותרות. אבל בסוף הבסיס, הביקוש הקשיח, קיים. מתחתנים, יש פה ילודה, ברוך השם, גם למשפחה חילונית עם 3 ילדים, זה כבר נחשב כאילו כסטנדרט, ויש כאלה שעוברים כבר לכיוון 4 שיהיו בריאים. האדמות שלנו בוודאי לא גדלות, אולי מצטמצמות בעל כורחנו. ויש ילודה, ואנשים מתחתנים וגדלים, ויש גבול כמה אתה יכול להישאר בבית של ההורים. יכול למשוך 24, 5, 6, יש שיגידו 30, אבל זהו, אתה מתחתן, אתה לא תשאר עוד הרבה בבית של ההורים. יש ילדים, 1, 2, זאת אומרת, זה גם הרכישה הראשונה, ובטח איזושהי עקומה מסוימת לגבי הגדלת הדירה. קנית בהתחלה 3 חדרים, אתה גר עם הבת זוג, יש ילד מגניב. כשמצטרף עוד 1 ו2, נכון. אתה ברמת הצורך כבר, אתה ברמת הצורך, צריך עוד חדרים, מעלית, אתה גם, יש אינפלציה של רמת חיים ברוך השם, אתה מתקדם, מרוויח יותר, מרוויחה יותר, ורוצים הלאה. אז אולי זה לא מגיע עד רמת הפנטהאוס והווילות, ששם זה באמת מותרות, נקרא לזה ככה, אבל בטח שכבה נורא גדולה של דירות קטנות ו4 ו5 חדרים, הביקוש הוא קשיח. וביקוש קשיח של זה גם אחר כך אפרופו דוחף את הווילות ואת הפנטהאוזים. זה מקדם, זה הכל גלגל. בדיוק, ובן אדם, ואתם יודעים, כולנו יהודים, ויש את המידע נדל"ן ומדל"ן וכולי, ואחר כך אם תרצו תפרטו קצת יותר, וכולנו אוהבים להסתכל במציצנות יהודית חיובית לפעמים. אם הוא מכר ב-X שלי יותר יפה, קצת יותר טובה, וככה זה. אז כשאתה גם בא, גם לגבי הפנטהאוזים והווילות שאמרתי שזה לא ביקוש קשיח, אז אתה בסוף מסתכל, הנקודת ייחוס שלך היא כביכול 5 חדרים רגילה, טוב, אם הוא מכר ב2.5 מיליון, לי יש 50% יותר שטח ומרפסות, אז אני אמכור ב4 מיליון. אני צוחק, אני מגלגל את כל השיחות שעברנו, רמי מכר יותר ממני? מה פתאום, אני מבקש הרבה יותר. נכון, יש לי מטבח יותר יפה, ויש לי כיווני אוויר יותר טוב. מתחילים עם ההשוואות, ואני יותר ככה ופה. ובסוף אתם יודעים, תמיד כל אחד חושב ששלי יותר טוב משל השני. זה המנטליות שלנו פה בארץ. בדיוק, ואז זה מטפס. ככה המחירים באמת, כן, זה מטפס ומטפס, ואני לא כלכלן בשום צורה, אבל בסוף, אני קצת מבין, קצת קורא, אני מניח שתסכימו אותי, בסוף יש גם אינפלציה, לא רק של רמת חיים, אלא אינפלציה אמיתית. זאת אומרת, גם אם האינפלציה בשליטה, אם אני לא טועה, יעד בנק ישראל הוא בין 2-3% אינפלציה בשנה. זה נפלא מבחינת בנק ישראל. זאת אומרת, כל שנה המחירים פה של הכל. מתייקר. עולים בין 2, במצב תקין, עולים בין 2-3%. עזבו אינפלציה גבוהה יותר וכו'. במצב תקין. וכמו שעדי אמר, כשאתה לוקח נדל"ן לטווח ארוך, קח את ה-2-3% האלה בשנה, שים את זה לאורך 20 שנה. מי שלא עולה לרכבת הזו, נכון. אני אומר, גם משקיעים כמשקיע וגם כאנשים שצריכים פשוט איפשהו לגור, ואני רואה את זה גם אצל חברים ואצל בני משפחה, שזה נשמע אולי קצת מצחיק, אבל באיזשהו מקום כואב לי הלב עליהם. אנשים שחיכו לפני 4-5 שנים, אמרו לו, זה חייב... בעיקר מחיר למשתכן. כן, אולי נזכה מחיר למשתכן, ואולי יהיה ככה, ואולי יהיה אחרת, וזה לא יכול להימשך לעד, וזה יעצור. ולצערי ולשמחתי, תלוי מאיזה כיוון אתה של המתרס, זה לא עוצר. ואנחנו גם רואים אחורה, לא הקורונה, ולא ריבית גבוהה, ולא מלחמה עם ריבית גבוהה.
כן, לגמרי. לא זז. חיים אני חזקים חושב מהכל בסוף. שאנחנו, בדיוק. אתה יודע, יש לנו רשימה של משקיעים, ליווינו בשנים האחרונות עשרות משקיעים בתהליך של רכישה של נדל"ן, רוב החברים זה לא משקיעים עכשיו טייקונים, רוב האנשים זה חבר'ה סטנדרטיים, נכון. 300-350 הון עצמי, ואתה רואה את האנשים שבאמת יודעים לקבל החלטה על החיים שלהם ולעשות את הצעד, איך הם מקפיצים את הרמת חיים שלהם ואת השינוי שהם עושים לאורך השנים. מה אתם חושבים על גורם לאנשים לא לעשות את הצעד? כי אנחנו מדברים הכל, מלחמה, היסטוריה. זו שאלה טובה מאוד. אני חושב שבעיקר הדבר שהכי עוצר אנשים זה פחד. רוב האנשים הם מפחדים, ואז כשיש פחדים אז גם עולות כל הספקות, ומה אם אני אעשה השקעה לא טובה, ומה אם הוא רוצה רק לעשות את העמלה שלו ולהמשיך קדימה. כאילו כל פעם אנשים נכנסים למחשבות של אם ואם ואם ואם. תמיד יהיה סימני שאלה, מניסיון אישי של כולנו. תמיד נחשוב שכשעשינו עסקה, תמיד נחשוב וואי, אולי הייתי יכול לעשות אותה יותר טוב. אבל אין לזה סוף, פשוט צריך באמת להיכנס לגלגל ולעשות את העסקה הראשונה, זו דעתי. נכון, אני מסכים עם עדי לגבי הפחד. אני יכול להגיד לך שאני מסכים איתו, ואני שנייה אעשה קורלציה לשוק המניות, לא שאני איזה משקיע גדול, אבל אני גם ככה אוהב לקרוא, ותמיד הרי אומרים שבעצם אי אפשר לתזמן את השוק. נכון, אני השוק חושב חזק שזה מהכל. נכון, בדיוק, אני חושב שזה נכון גם לגבי שוק הנדל"ן ומניות וכו'. אתה אף פעם לא יודע אם המניה שהיום אתה רוצה לקנות, זול, יקר. אתה אומר, טוב, אולי אני לא אקנה, אולי מחר בדיוק תהיה התרסקות הזו של כן. עשרות אחוזים, ואז אני אקנה. ואז למחרת היא ממשיכה לעלות, ואחרי יומיים היא ממשיכה לעלות, ואחרי שלושה ימים היא ממשיכה לעלות, ואז שוב פעם, או שאתה אומר מחר היא אולי תרד וזה יקרה, או שאתה קונה, בדיוק, או שאתה קונה, ואז זה יורד, ואז אתה בלחץ, ואתה יוצא, אי אפשר לתזמן את השוק. אני חושב שצריך להסתכל על הכותרות, כמו שדיברנו בהתחלה, ביקוש קשיח, יש. הסתכלות אחורנית, מה לא הרג, ככה אני מסתכל על זה, מה לא הרג את שוק הנדל"ן? ריבית גבוהה, לא הרגה. קורונה מגפה שהם מדברים על פעם ב100 שנה, ונקווה שיתשאר פעם ב1000 שנה, לא הרג. ריבית, ועוד רק לפני רגע היינו קורונה, בשנתיים, שלוש עוד היה איזשהו סגר, פלוס ריבית, פלוס אוקראינה אגב, אחר כך נדבר על זה אם בכלל. כן. אבל זה בטח לא עוזר. פלוס מלחמה ב7 באוקטובר, לצערי באמת מהנוראית ומהמפתיעות לרעה שהיה לנו, וכל זה לא הרג את השוק. חד משמעית. אני חושב שהלמ"ס, תדלק אותו. בדיוק, אני חושב שהלמ"ס, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אני חושב שדיברו בשיא של הירידות, שסליחה שאני מזלזל בזה, 0.2, שזה באמת, אני אומר, אנשים כל כך נתלו בזה. ואני מבין, את הרצון, את התקווה, הנה זה יורד והנה זה יורד. אבל הירידה הזו, אם נשים אותה במספרים, אני תמיד אומר גם לחברים בשיחות סלון או משהו, נשים אותה, אני אומר, בוא נשים את זה רגע במספרים. 0.2 על מיליון שקל, אתם מדברים, אם אני לא טועה בחשבון, תעזרו לי, 2,000 שקל, כן. נדמה לי 2,000 שקל ירידה, חברים, זה ברמת סטיית תקן, זה ברמת, באמת, זה ברמת פינאץ. כן. ירד באחוז. כמעט מגרד עלות שמיים. בדיוק, זה כמעט האגרות לטאבו, ירד באחוז. אז ירדה הדירה של אותה מיליון שקל ב10,000 שקל. זה, באחוז. זה הירידה הגדולה. נכון. בוא, אני לא חושב שיש מישהו שחושב פה, וזה לא בנק ישראל ולא הלמ"ס, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, ולא אף אחד ולא הכלכלנים הכי גדולים של הבנקים, שמדבר פה על ירידה, בטח לא של 30-20%, וגם לא דו-ספרתית, וגם לא קרוב לדו-ספרתית, וזה גם הפוך. כולם עכשיו מדברים, ואגב, לא יודע אם יצא לכם לראות, מניח שכן, כי אתם עוקבים אחרי השוק, אותו למ"ס, לשכה המרכזית לסטטיסטיקה, נדמה פרסמה שעכשיו, בינואר, כי זה אחורנית, רואים עלייה של איזה 20-30% ברכישת דירות. לעומת ה-0.2 אני אגיד לך, קודם כל, אנחנו מרגישים את זה כולנו, ברוך השם, אבל אני חושב שאני יכול להסביר את זה בזה שאנשים הבינו מה שעכשיו אמרנו. שירד להם הסימון, קיוו אולי, שוב, תלוי מאיזה צד של מתרס אתה, אבל בואו נגיד אלה שישבו על הגדר, קיוו שבעקבות כל הדברים שקרו, אולי עכשיו זה הזדמנות, וראו, הנה, גם זה לא הרג את ה... אמרו, טוב, כל הדברים האלה גם יובילו לעלייה, זה גם מה שאותו חבר אמרתי שישבתי, היזם, האדריכל וכו', אומר לי, דור, המחירים של הדירות לראייתו, ואני לצערי, מבחינת הזוגות הצעירים, נוטה להסכים עם זה, הולכים להתייקר בשנה הקרובה, על אחת כמה וכמה, אם יהיה שקט, הלוואי, רשמי, עם לבנון, ב-20-25%. כן. שזה עלויות עובדים, כי הכל יתייקר, כי אין עובדים. והוא אמר לי גם נתון שאני מודה שלא ידעתי, אני לא יודע אם אתם יודעים, וזה סתם מעניין. הוא שואל אותי, דור, אתה יודע מה האחוז של עלויות השכר, של עובדים וכו' ביחס להוצאות
פרויקט, ברזל, 50-50. אני מודה שלא ידעתי את הנתון הזה אף פעם. באמת חידשת לי גם את הנושא. לא ידעתי את הנתון הזה, והוא אומר לי, תקשיב, כשיש לך 50% מעלות פרויקט, גם אם הוא קטן, הוא 20-30 מיליון שקל. אם הוא גדול, הוא מאות מיליונים. ואתה מעלה את הרכיב הזה ב-100%. רק זה. עזוב ביקוש כבוש, עזוב, משנה את כל התמונה, רק כבר אני... לבד, רק זה מעלה. אפס משתנה, בלי האינפלציה והאם הרגילה, בלי שום דבר. כן. אז הוא לא רואה שום סיטואציה. התחלות בנייה, הרי ירדו. פועלים, זה כמו שדיברנו, כן. התחלות בנייה ירדו, זה עובדה. אי אפשר להתניע את הקטר הזה ביומיים. נכון, גם נדל"ן לוקח לו זמן, צריך להבין בדיוק, זה הפשרת קרקעות, כן. גם מול רשות קרקעי ישראל, זה זכייה במכרזים. בתור אחד שעשה את זה יוצאת לשיווק. המון וליווה המון פרויקטים קטנים כגדולים בתחום הזה, זה לוקח המון זמן. מכרזים, א', נדחו עכשיו בחודשים רבים בגלל המצב, אבל גם זכית. אתה מדבר על קרקע שיתחילו לבנות עליה שנתיים. כן. זה לא מיידי. בדרך, כל הרבה בירוקרטיה ורגולציה שצריך... זה לא מיידי. חד משמעית. אני חושב שגם מה שדיברנו, סליחה, דיברנו מקודם גם על פחד, דבר אחד שמונע. עוד משהו שאנחנו רואים שבגלל הדור הידע הזה והדברים ועודף המידע, המון חבר'ה מבולבלים היום. נכון. זאת אומרת שאם בעבר היה להשקיע בדירה בישראל או להשקיע ביוון, היום כבר יש לך כל כך הרבה עודף ו-S&P 500 ונסדק וקפריסין וגיאורגיה נכון, וארצות ופורטוגל, הברית ובתומי, ודובאי. ותאילנד, וזה גם מתקדם עם השנים כי זה דור הידע מה שנקרא. נכון. ואנשים מבולבלים. והכל קל ונגיש, כן. אפשר לשווק מתאילנד נכון, בפייסבוק, הכל פשוט. באינסטגרם. נכון. העודף מידע גורם לאנשים באמת... אני מסכים איתך. כן, ההיצע של באמת האפשרויות השקעה, גם בנדל"ן וגם בכלל, אבל בתחום שלנו בנדל"ן, אתם צודקים, עד לפני, אתם יודעים מה, אפילו 4 שנים. זה שוק אחר. לא היינו בסיטואציה של יוון. אני לא שמעתי כן. יוון, אולי היו יחידי סגולה כאלה. יוון שמעתי לחופשות וזהו. בדיוק, כן. לא היה לנו אופציה. היום זה נראה ככה. רק כבר השקעות בפוקט זה כאילו של הכל... כן, יש וילות בפוקט, והנה עכשיו דיברתי עם חברים אחרים שמישהי מהמשפחה שלה רכשה וילה כזו בתאילנד, ושמעתי על קוסטה ריקה, ופורטוגל זה מאוד מאוד פופולרי, ובאמת בתומי וגיאורגיה בכלל. זה מזכיר לי, אתה יודע מה זה מצחיק, אבל זה כמו בחיים האמיתיים במרכאות, שאתה בא עכשיו לקניון, לצורך העניין, ואתה מחפש חנייה. עכשיו, כשאתה בא ויוצא איכשהו יום או איזה שעה כזאת שפתאום אין הרבה מכוניות, ואתה פתאום נכנס לחניון ואתה רואה מולך חניון שלם פשוט פנוי, ואתה יכול להחנות איפה שאתה רוצה, אז פתאום לוקח לך זמן, אתה מתלבט. מתבלבל, הפינתית, האור, אני כל כך מתחבר לזה, כשאני נוסע עם אשתי במקרים כאלה, כן, אני לא יודע איפה לחנות, אני ימינה, שמאלה, למעלה, למטה, זה... אני צריך להגביל את ההיצע. הייתי בתל אביב עכשיו בשבת, אני עושה לי עם עצמי כל מיני תרגילי תודעה כאלה, אני אומר חניה, כי אין חניות. אני בא איך שראיתי חניה פנויה, טק, ישר נכנסתי. לא, אתה צודק, תשמע, אני יכול להגיד לך שבאמת לא חשבתי על כיוון, זו דוגמה, באמת, זו דוגמה פגז. אני לא חוקר, אבל וואלה, מעניין באמת לחקור את זה, שזה לכאורה מוזר. היית אומר, חניון פנוי, אבל באמת שזה נורא הגיוני, יש לך מיליון אופציות. זה מה שקורה בחבר'ה. אני אחנה פה, אני אחנה בין המכוניות, אני אחנה מצד ימין, שמאל, רוורס. לעומת זאת שיש לך באמת, נקרא לזה ימינה, שמאלה או אחת. נכון. אין שאלה, אתה ממוקד. ריבוי אפשרויות גורם לבן אדם לדחות החלטה, ובעצם הוא נשאר במקום. עכשיו, אנחנו חווינו על הבשר שלנו, בגלל זה, כאילו, הרבה אנשים חושבים אוקיי, הם נדל"ניסטים, הם עוסקים בנדל"ן, אז מן הסתם הם יגידו על השקעות ושכדאי להשקיע ויש להם אינטרס. אבל בסוף, אנחנו חווינו את זה על הבשר שלנו. אנחנו גם אנשים מן היישוב, כאילו גם לנו יש משפחות, יש לנו תחביבים וחיים, ובתחילת הדרך עצרנו את עצמנו, גם בדיוק בגלל המחשבה הזאת. אמרנו, הנדל"ן ירד, יקרה איזה משהו, זה לא במחיר הנכון, הוא רוצה יותר מדי מעל המחיר, כאילו כל פעם מצאנו סיבות למה לעצור את עצמנו. וקיבלנו את הסתירה המצלצלת הזאת לפנים, אחרי כמה שנים, כאילו פתאום קלטנו, שהמחירים שחשבנו עליהם שהם ההגיוניים, פתאום אותם בתים נמכרו ב-250-300 אלף שקל יותר. נכון. ופה אתה אומר, בונה, אני מפספס פה משהו. לא, אני זוכר את התקופה של ככה, תוך כדי קורונה, קצת אחרי קורונה, שהמחירים רצו כל כך מהר, שאני מודה שגם אני, ואתם שאנחנו חיים את השוק, לא הקלנו. אני כאילו לא התרגלתי עוד למחיר הקודם, וזה כבר מ-600-700, ואמרתי, טוב, נעצתי בראש, אוקיי, זה המחיר החדש, זה כבר 800. פתאום 900 עכשיו. ואתה אומר, בונה, איך זה 800? זה לא שווה 800, ולפני שזה שווה 800 והקלת את זה, זה כבר 900. ואתה חושב גם על השמאי, גם בשביל הלקוח, אתה אומר, בונה, עכשיו אני אביא שמאי. השמאי יש מצב, הוא לא מעריך ללקוח כמו שצריך, הוא מסתבך עם הבנק מבחינת המימון. כי גם הם, עוד לא, זה באמת, זה קפץ פה אתה יודע מי מצליח בסוף, מי מנצח את המשחק? לאורך ההיסטוריה שלנו, בתור כאלה שעשו עסקאות עם משקיעים, יש 2 תכונות שצריך לסגל. אחד זה הסתגלות.
אם עכשיו אני משקיע ואני יודע שיש מלחמה ואני מסתגל ואני מבין שיש מלחמה, פלוס פוקוס, אני מפוקס, אני יודע מה חשוב לי, אני בונה תוכנית, אני יודע לקחת את שתי התכונות האלה ולקנות עסקה, ולעשות עסקה שהיא טובה. אם אני לא מפוקס ואני לא מסתגל למצב, אני לא אעשה עסקה. כנראה עכשיו אנחנו רואים חבר'ה, משקיעים צעירים שהסתגלו לזה שיש מלחמה, בסוף העם מסתגל, לוקח שנה, שנתיים. חד משמעית, החיים, כולם מתרגלים. לשמחתנו, החיים חזקים מהכל. השאלה באיזה טיימינג אתה מסתגל. חזקים מהכל. כנראה לקורונה היה לנו בגלל זה חבר'ה. צריך לדעת להסתכל על כל העבר, זה משהו נגיד כן. שגם, בדיוק. רוב האנשים נוטים לזלזל בו, וגם אני גם זלזלתי בזה, ובסוף כשאתה מסתכל על העבר, היסטוריה גם לא הלך לי, המקצוע הזה ספציפית בתיכון לא עבד לי, אבל עם החיים תמיד שהוא כן חשוב ההיסטוריה, כי ההיסטוריה חוזרת על עצמה, לא יעזור כלום. דברים חוזרים על עצמם, וברגע שרואים בצורה מגמתית לאורך שנים, שבשנים מסוימות שקורה משבר, יש איזה סוג של קיפאון, אפילו קצת ירידה. שנה, שנתיים אחרי זה נסיקה למעלה, וזה לא קורה פעם אחת, זה קורה כמה פעמים קדימה. אני מסכים איתך, אני חושב שאפשר לראות את זה, גם אני קצת ישבתי, קראתי את זה, אני חושב שאפשר לראות את זה מן הסתם ביותר נתונים, אפילו במלחמת העולם השנייה. אנחנו כבר מתחילים להתקרב ל-80 שנה מהסיום שלה. מקווה שלא השלישית. אני מאוד מקווה שלא השלישית, ואנחנו באמת יכולים לראות, אני זוכר שבאמת הסתכלתי וקראתי, ואפשר לראות, מן הסתם כשיש משבר, מלחמה, whatever, אנשים ככה מתכנסים בעצמם, פחות השקעות, יש מיתון והכל, אבל רואים את זה גם בצורה נורא יפה ומעניינת, גם מבחינת ילודה, בייבי בום. הכי נכון, הנה. רואים את זה מאוד, ורואים את זה אחרי מלחמת העולם השנייה, אנשים היו בטראומה באמת, ולא נכביר במילים, אבל זה נגמר, אנשים בצדק שמחים שזה נגמר, וכבר יש אופטימיות ויש תקווה, ובאמת, וחלק מהעניין הזה מן הסתם זה גם ילודה וגם השקעות וגם כסף שמתחילים לייצר, ושוב רואים תקווה ורואים אופק. ואני חושב שזה באמת אותו דבר, אנחנו אחרי 7 באוקטובר, באמת כולנו חודש וחצי, חודשיים, היה לנו מאוד קשה לראות אופק. היה את השוק הראשוני. חד משמעית אופק ותקווה. משהו שהיה מטורף. אבל אני אומר את זה בזהירות, וכמובן עם כל הערכה מן הסתם לחיילים ולחטופים שיחזרו במהרה וכולי, אבל לשמחתנו מהצד השני באמת החיים ממשיכים, ואנשים, אני מקווה וחושב, רואים קצת יותר תקווה, קצת יותר שליטה באירוע, מי יותר מפחות, ומבינים ששוב, אנחנו למזלנו הרב, וטוב שכך, לא מתכננים ללכת לשום מקום, וגם אם קשה, אנחנו ננצח את הדרום, את הצפון, את המזרח, מערב, ברוך השם, אנחנו לא צריכים לנצח אף אחד, כי יש לנו גם. היה מאיתנו. אולי את קירתיה. אולי את קירתיה. אבל אני חושב שזה באמת חלק מהעניין הזה, וזה חד משמעית יהיה. בנוסף לכל מה שדיברנו עם העלויות של הפועלים והמחסור, זה חד משמעית יהיה פה א' בייבי בום מבורך, שיביא עוד 20 ומשהו שנה, אפרופו לאותו ביקוש קשיח שדיברנו, ויהיה גם בייבי בום מבחינת ההשקעות, אנשים יהיו אופטימיים, יחזרו לעבוד, עוד כסף, ובאמת, ומצב רוח, ורצון לשפוך את הכסף הזה להשקעות ולשוק ולהתניע את הכלכלה. יש לכם שאלה רגע גם מעניינת. דיברנו על זה שגם פחד ובלבול מונעים אנשים לעשות את הצעד. כל אחד תביאו ממכם איזה טיפ אחד זהב, איך אפשר בעצם לענות על הפחד הזה. כאילו, יש אנשים שיכולים להשקיע, עובדתית, יכולים... נכון, ולא מעט. יושבים פה מולנו ואנשים אומרים, רן, עדי, דורן, מה, אני לא יודע מה אני עושה. זה בדיוק השאלה, לדעתי, המרכזית פה, גם למאזינים, גם לצופים, שבסוף השאלה, מה הבן אדם מן היישוב יכול לעשות מחר בבוקר, מה הפעולה הפרקטית שהוא יכול לעשות. אז בסוף, באופן אישי, איך שאנחנו מסתכלים על הדברים, יש 2 אופציות בדרך כלל, ברוב המקרים. אני עכשיו רוצה לעשות השקעה, נדל"ן, קריפטו, שוק ההון, whatever, כל אחד מה שמושך אותו, אנחנו פה ספציפית בנדל"ן. השאלה המתבקשת היא האם יש לי מספיק זמן לחקור את הדבר הזה בעצמי ולהיכנס לזה, או השאלה המתבקשת זה האם אין לי את הזמן הזה, אין לי סבלנות לזה, זה גם בכלל לא מעניין אותי, אני רק צריך את האיש מקצוע שילווה אותי. אז בן אדם צריך לשאול לפני הכל את השאלה הזאת. להתפקס, על מה... להתפקס. לא, אני מסכים איתך, במסגרת איזשהו עץ כזה, תרשים, זה מה שצריך לעשות, צריך השאלה אולי באמת הראשונה, האם אני הולך לזה לבד? צריך להגיד ביושר כלפי עצמך, זה שאני רוצה ללכת לבד מכל מיני טעמים זה נחמד, האם אני באמת מסוגל לעשות את זה כמו שצריך מבחינת זמן, מבחינת ידע, מבחינת מחקר, או אם אני הולך לבעל מקצוע, ומשם זה נפתח לעוד... אז כבר שני נתיבים. רוב האנשים, יתחיל לצמצם. מניסיון שלנו, ותסכימו איתי אם אני טועה, רוב האנשים הם בסוף מנסים בעיקר בהתחלה לבד, נכון. יש לנו מנטליות של ישראלים, יודעים שאנחנו יודעים הכל, אז אנחנו מנסים הכל בהתחלה לבד, נכון. ואז כשרואים שזה קצת מאתגר, אז באמת פונים לבעל מקצוע. אבל יש עוד שאלה שהיא גם לא פחות חשובה, למה בכלל להשקיע?
יש אנשים שכאילו אומרים, אוקיי, להשקיע מגניב, חבר שלי אמר שהוא השקיע פה, זה השקיע שם, זה קנה דירה, אבל בן אדם גם אני חושב שהוא צריך לשבת עם עצמו ולשאול, למה אני בכלל צריך את כל ההרפתקה הזאת? נכון, מה המטרה? נכון, מה המטרה? כי בסוף, השקעה זה דרך, ואם בן אדם לא ניגש נכון לדרך ולא באמת מתפקס ומבין מה הוא צריך, לא רק מה הוא רוצה, מה הוא צריך, הוא פשוט יכול לעשות טעויות וזה לא תמיד שווה את זה. הסיבה שלנו למה אנחנו משקיעים זה כי בסוף אנחנו רוצים לייצר עתיד יותר טוב לעצמנו, למשפחות שלנו. אנחנו מבינים היום שהמשכורת וגם אפילו עסק שהוא one man show, two man show, לא משנה כמה, בסוף יש לו איזה רף הכנסה מסוים. כמובן כשאתה בא על עסק אז אתה יכול לגדול עוד יותר ואין גבול המחזור שאתה יכול להכניס. הכל כמובן בהתאם לפיתוח העסקי, אבל בוא נגיד בן אדם מן היישוב שהוא שכיר והעצמאי שהוא עצמאי קטן, יש איזה סוג של לימיט מסוים. חד משמעי. עכשיו ההשקעות הן בעצם ברגע שאתה קונה, עושה את הפליפ הזה בנדל"ן, אתה פתאום הכנסת 250 אלף, מחזיר אותם הביתה אחרי שמכרת, ופתאום מחזיר איתם עוד איזה 300 אלף, אתה במקום אחר בחיים. אתה במקום של שפע, אתה במקום שאתה יכול לאפשר למשפחה שלך יותר, אתה יכול לאפשר לעצמך יותר, אתה גם ברמה האישית זה לדעתי עושה משהו מטורף, מימוש מטורף, ואתה מראה לעצמך לפני כולם שאתה מסוגל. לא, אני מסכים איתכם, ואני חושב שאולי אפילו זה הזמן שכאילו, מה שנקרא, נצלול קצת יותר. כולנו היינו שותפים, אתם בצד שלכם ואני בצד שלי. העסקה המפורסמת שלנו ברחוב חיים, אני לא זוכר מספר, זה גם לא חשוב. כן. אתם זוכרים יותר ממני, קנו 845,000 הם קנו. 845 בחור מיליון 250. 1,250. 400,000 שקל, זה היה שנה וחצי, אזור השנתיים, היה גם הוצאות נלוות, אז בוא נגיד אזור ה-900, יצא פה באמת אזור ה-350. נטו. פטור מס שבח. בדיוק, מטורף. כולנו באמת לא האמנו לעצמנו. למה הם עשו את זה? כי הם הסתגלו למצב הקיים והיה להם פוקוס. עזרנו להם כמובן, כן? הם למדו בדרך הקשה. הם למדו בדרך הקשה, כי הם חשבו שהם יודעים הכל, וזה בסדר. חיפשו בקריית שמונה תקופה. חיפשו בקריית שמונה, חיפשו בדרום, חיפשו בכל מיני מקומות. גם אנחנו חשבנו שאנחנו יודעים הכל, זה טבע האדם, זה טבע הישראלי, מה שנקרא. ובסוף ברגע שבן אדם יש לו את היכולת לבוא ולהודות, משהו בדרך שלי לא נכון, אני צריך לעבוד עם אנשי מקצוע נכונים, אם הוא בוחר אותם טוב, הוא מקצר את עקומת הצלחה שלו ברמה משמעותית. חד משמעית. אני מסכים, ואני אקשר את זה קצת. אני יכול להגיד לכם שגם בכל מיני קבוצות בפייסבוק, שכולנו חברים בהם ועונים ככה, אני חושב שבאמת, וגם לטובת אלה שמאזינים ושומעים אותנו, אני חושב שחבר'ה צעירים או מבוגרים, אם יש להם מזל או אין מזל, שוב תלוי מאיזה כיוון, ואין להם דירה על שמם, לא לנצל את הפטור שעדיין קיים, שאגב, כעורך דין, לא יודע אם אתם יודעים, אבל כל שנה חוק מיסוי מקרקעין משתנה. תיקונים, הוראות שעה, לא חשוב איך תקראו לזה, כל שנה הוא משתנה. זו אחת הסיבות גם שמאוד קשה להיות עורך דין בתחום מיסוי מקרקעין, עם הרבה טעויות, עם הרבה שינויים, אבל הוא כל שנה משתנה, כל שנה הוא משתנה לצערי לרעה כלפי הקונים, ועוד פרצות נסגרות, ועוד פטורים נסגרים. אם אנחנו עד לפני לא המון שנים, אולי הוותיקים זוכרים, עד לפני לא המון שנים, בן אדם היה יכול להיות בעל 100 דירות, ולמכור כל 4 שנים דירה אחרת בפטור מלא ממס שבח. זה השתנה, וכמו שאנחנו יודעים היום, ברגע שיש לך 2 דירות בגדול, סגור, בגדול, אתה סגור בדבר הזה. זאת אומרת, זה משתנה. מבחינת מיסוי מקרקעין, זה מאוד מאוד משתנה לרעה, ולכן אני חושב, מי שיש לו היום את היכולת עדיין להיות פטור, נטול דירות בגדול. דירה יחידה. בדיוק, נטול דירות ולקנות דירה יחידה, ואחרי שנה וחצי... לשחק איתה, מה שנקרא. בדיוק, ואחרי שנה וחצי למכור אותה. להרוויח כסף. ברווח של סטטיסטית, לפחות בעסקאות שאנחנו היינו שותפים להם 100,000 שקלים. באמת, לא 100 ולפעמים גם... ולשכפל את השיטה, מה שנקרא. ולשכפל את השיטה, ולא צריך המון אגב. המטרה פה היא לא להיות מיליארדר או מיליונר מזה, למרות שזה נורא נחמד. אבל מספיק שעשית את זה 3 פעמים. מקפצות. 3 פעמים. 200 נטו, אני הייתי עוד צנוע, פה החבר'ה 600, 200, שתוך כדי אתה ממשיך לעבוד בעבודה שלך, כי ההתנהלות והעבודה בזה היא ממש לא יומיומית. היא בגדול התחלה איתכם ואיתי, שגם אז, בינינו, רוב העבודה, זה אתם ואני, מאחורי הקלעים. וגם כשאני עובד על זה, בהערות לחוזה, ובחוזה ובמשכנתה, אז הלקוח, אנחנו יודעים, בא לראות איתכם את הנכס, עושים עוד ישיבת, מה שנקרא תקציב, ואפיק השקעה וכולי.
זה פגישות בודדות, הוא לא עובד בזה 100%. ראינו את זה אתמול, מישהי צעירה, בת 26, קורס סיני במשטרה, אין לה זמן בכלום. יש לה את ההון העצמי, קיבלה החלטה, נכנסה למים. נכון. היא אולי השקיעה בזה 3-4 שעות במצטבר, כל התהליך. נכון. הגיעה חתמה, עסקה ב-870,000 שקל, בקומה ראשונה, באזור שמיועד לפינוי-בינוי. נכון, שאפילו השמאי, תקנו אותי, נכון, אם אני זוכר נכון, אפילו השמאי התייחס לזה עם הסכם פינוי-בינוי חתום. כן, זה כן. מופיע בשמאות, כן. זה מדהים. עכשיו, כמה השקיעה בזה? היא פשוט קיבלה החלטה וקפצה למים. נכון, היא קיבלה החלטה, היא השקיעה בזה, כמו שאתם אומרים, 3-4 שעות. אני חושב שעד שהדירה תירשם על שמה בטאבו, היא תשקיע בזה בלחץ, אולי עוד שעה לבוא לעוד איזושהי 5 חתימת שעות, משכנתה. 200,000 שקל. מה שטוב בה, היא מאוד עניינית. היא הבינה שעכשיו היא במשטרה. אין לה זמן עכשיו ללכת, להבין מה זה נדל"ן, לחפש דירות, להיכנס ליותר מדי לעומק. היא הבינה שהיא צריכה בעלי מקצוע. עכשיו זה בסדר, נכון, זה עולה כסף, יש לזה עלות, אבל בסוף צריך להסתכל לא מה אני שם, ומה אני יכול לקבל. נכון. תמורת ההשקעה שאני שם. אין ויכוח, ואז אני מתקשר לזה, כמו שאמרנו, באמת, אז הנה, היא יכולה, כמו כל אחד שמשקיע בתחום הזה, זה לא פסיבי 100%. אין דבר כזה פסיבי 100%. אני חושב שזה הכי קרוב אולי ל-100% פסיבי, בטח ובטח שלוקחים בעלי מקצוע, הקדשת לזה 5 שעות, הקדשת לזה 10 שעות, 10 שעות עבודה, אתם יודעים מה, אני אכפיל את זה, נגיד עם עוד קצת הסכם שכירות, עם עוד 20 שעות עבודה, בשנה וחצי, ואתה עושה פליפ כזה, של 200, 300, 400 אלף שקל, אתה עושה את זה 3 פעמים, 20 שעות עבודה בשנה וחצי זה כלום ושום דבר, אנחנו משקיעים כנראה לשתיית קפה יותר זמן מזה, ואתה עושה את המכפלות, ואתה עם קצת מזל תמיד צריך, ואנשי מקצוע טובים, אתה עושה 3 פליפים כאלה ב5 שנים, 4.5 שנים, ואתה יכול להגדיל את ההון העצמי שלך בקרוב ל1,000,000 שקל. 700, 800, 900 מיליון שקל. בזמן הזה אתה עובד, מרוכז בעבודה, עולה בדרגות, עולה בתפקידים, בני זוג כמובן וכו'. זה גם מצטרף להון שאתה וזה מצטרף, בנוסף להון הראשוני שקצת השקעת, ואתה פשוט, תשמעו, עם 5 שנים כאלה, אתה תראו איך בקלות, באמת, בקלות ובפסיביות, אתה עולה מדירה להשקעה נניח ראשונה של 1,000,000 שקל, עם הפליפים ועם החיסכון, אתה באמת יחסית בקלות, אתה מגיע, אתה יכול לקנות 2.5 מיליון שקל, דירה כבר מגורים, יפה, אולי אפילו 3 מיליון שקל, משכנתה סבירה. לממש את החלום שלך. לממש את החלום שלך. לא ב-20 שנה, לא ב-30 שנה, לא בלהתפטר מעבודה. אפרופו זה גם, אחת המטרות של האנשים, הם רוצים, נגיד, אנשים בדרך כלל באזור המרכז, אפילו גם האזור הזה. אנחנו חבר'ה מיהוד, זוג חמוד עם ילד, כן? שהם רוצים להתקדם מבחינה פיננסית, כדי באמת לקנות ליד ההורים. או שבן אדם רוצה וילה שיוכל לשים שם את כל המשפחה, כי יש לו איזה חלום ילדות כזה שהוא רוצה להגשים. נכון. אז בסוף, כל אחד צריך להגדיר את המטרה שלו ולאן הוא שואף להגיע, וצריך לעשות reverse engineering, לגזור את היעד הגדול שאתה מכוון אליו, לגזור מטרות קטנות לאחור. נכון, ואיך אני מגיע לזה? בדיוק, כן. וברגע שעושים את זה בביסים קטנים, אז באמת אנשים לאט לאט מצליחים, כי אנשים נוטים להעריך יותר מדי את מה שהם מסוגלים להשיג בשנה, אבל הם מזלזלים במה שהם יכולים להשיג ב10 שנים. ודווקא הפוך הוא הנכון. לפעמים עדיף להסתכל בראייה של המון שנים, ומה אני יכול להשיג. כמובן לא להיות אדיש, אלא לדעת להציב יעדים ומטרות בדרך, אבל ברגע שמסתכלים בראייה ועם אמונה חזקה בעצמך, אין סיבה לא להצליח ולהגיע ליעד הזה. אמרת אמונה. אז אנחנו לקראת סיום באמת. עדי דיבר על החלק באמת להתפקס ולהיות מפוקס ולשאול את עצמך שאלות. ברגע שאתה שואל את עצמך שאלות ואתה מבין מה אתה רוצה לעשות, זה למה אתה נכנס להרפתקה כל כך מטורפת הזאת, יש לך את הביטחון לעשות את הצד הקטן. דור, טיפ שלך לצופים, מה הבחור שיושב עכשיו שיש לו את ההון העצמי זוג, מה הם יכולים לעשות בשביל לקדם את עצמו? אז אני באמת חושב שצריך, אני לא יודע אם לקפוץ למים זו המילה הנכונה, אבל לקפוץ למים, לקחת, שוב, זה לא, החלטתם לעשות את זה לבד, תפדל, אבל תהיו על זה, תחליטו ותסיימו, אם אתם יכולים, כי זה לא פשוט, כולנו עובדים, רובנו 5-6, מבחינת שעות עבודה, צפונה, מישהי עם ילדים כבר וכולי, זה לא פשוט לפנות את הזמן, לך כמישהו שהוא לא בעל מקצוע, זה לא שעה ולא שעתיים, וגם אתה לא מכיר, ובמיוחד כאלה אגב שהם רחוקים, וזה אגב יכול להיות רחוקים, אתם יודעים, אפילו בחיפה פה לידינו ולא בקריות, כל רחוב הוא עולם ומלואו, גם אני שומע את זה המון מכם ואני מתחבר לזה, כל רחוב הוא עולם ומלואו, כל בניין הוא עולם ומלואו, פה יש פינוי-בינוי, פה אין בינוי-בינוי. פה זה פינת, בדיוק. כן, יש לך בקירת ביאליק אזורים שנמצאים על רפאל שיש הגבלת בנייה לגובה, 100-200 מטר משם זה עולם אחר. יש לנו מלא דוגמאות לכולנו, ודגניה. ודגניה, לא יודע, זוגיים זה עם פינוי-בינוי, האי זוגיים זה לא, וזה בשלבים שונים, אז אני באמת חושב, החלטתם לבד, תפדל, אבל תעמדו מאחורי זה,
החלטתם לא, תוציאו באהבה את הכסף הזה לבעלי מקצוע, וזה לא חשוב אם זה אתם, טוב, עורך דין בכל מקרה צריך, אבל זה לא חשוב אם זה אתם ושמאי, קחו לכם את כל בעלי מקצוע הכי טובים שאפשר, כי באמת, כמה גרושים באופן יחסי שהם לוקחים, זה כאין וכאפס, באמת, לביטחון שהם נותנים לכם, לבדיקות שהם נותנים לכם, הם חיים את השוק, הם ימנעו מכם לעשות טעויות בנדל"ן, אתם יודעים, אני תמיד אומר לכם, ואין לנו ויכוח לגבי זה, טעויות בנדל"ן לטוב ולרע בגלל שזה כספים גדולים, והדירה הכי מצ'וקמקת היום זה כבר קרוב ל1,000,000 שקל, טעות פה היא טעות. טעות רצינית. היא יכולה להיות טעות במיסוי, כואבת, יכולה להיות מה טעות שנקרא. בדיוק, אמרו לי פינוי-בינוי וזה לא פינוי-בינוי. קחו לכם את האנשים הנכונים, וזה נכון באמת זה נכון אגב לכל השקעה, זה יכול להיות לבורסה וכו', קחו לכם את האנשים הכי טובים שאתם יכולים למצוא. וואנס החלטתם, וככה גם אני פועל, וואנס החלטתם שאתם הולכים לקנות נדל"ן, וזה פחות או יותר התקציב, ואלה האנשים, תשחררו. חד משמעית. תשחררו, סמכו על האנשים, ואני גם, למרות שלפעמים קשה, אני מחזיק את עצמי לעשות את זה, תשחררו, תנו להם, כי יש סיבה שבחרתם בהם, תנו להם לעשות את העבודה שלהם. מזל, שוב פעם, זה דבר תמיד חשוב, אבל תשחררו ותקפצו למים, ורוב הסיכויים שיהיה בסדר. חד משמעית. אז חברים, בואו נסכם ככה את הדברים שדיברנו עליהם. אז באמת דיברנו בדבר הראשון שאנחנו בתקופה שהיא מיוחדת בהיסטוריה, אנחנו באמת לאחר 7 באוקטובר הגענו... סליחה שאני קוטע, עם הזדמנות יוצאת דופן. הזדמנות יוצאת דופן, חד משמעית, ומי שיסתגל ויבין שהוא נמצא בהזדמנות יוצאת דופן, הוא יעשה את המהלך שבסוף ישנה את החיים שלו. דיברנו על זה שחשוב להיות מפוקסים ולשאול את עצמנו שאלות, שהשאלות האלה יכווינו אותנו לעשות את הצעד בשביל להשקיע לנדל"ן, כי בסופו של דבר אי אפשר להסתכל 30, גם חנייה. אם אני שואל את עצמי וחשוב לי חנייה שהיא פינתית מקורה, אני אכנס לחניון ויש מלא חינות, אני אחפש את הפינתית המקורה, כי שאלתי את עצמי וחשוב. חד משמעית. כנ"ל בנדל"ן, ובסופו של דבר אמונה ולקפוץ למים ולסמוך על אנשים שאתם סומכים עליהם ובחרתם לקחת אותם. אי אפשר לסכם יותר טוב. חד משמעית. אז חברים, אנחנו נתראה בפרק הבא של צעדי עסקאות הנדל"ן. מבטיח לכם שיהיה הרבה דברים ככה להמשך. שמחנו ככה לעשות את הפרק הראשון. נתראה בפרק הבא. בפרק השני. יפה מאוד.